פעמים רבות התלונה העיקרית בקליניקה היא מועקה, ובמקרים רבים מתלווה למועקה גם כאבי שכמות שנמצאים יחד עם תחושות אחרות של מצב רוח לא טוב, או של קצת חרדה, או של קצת דיכאון. היום אנחנו נלמד לטפל בצורה מאוד מאוד יעילה בתחושות של חרדה שמתלווים אליה כאבי שכמות באמצעות איזון של מרידיאן הג'יבי שיאזן לנו את מרידיאן הסיבי, ובמיוחד את הסטגנציה שנמצאת בדרך כלל באזור של הנקודה סיבי 17. הטיפול שהוא הכי יעיל למצבים כאלו הוא לקחת ולדקור קו של נקודות שנמצא בין האזור של ג'יבי 20 לג'יבי 22-23 בערך, כאשר הקו הזה הוא גם מאזן את הקו של סיבי 15 עד סיבי 22, ומצד שני הוא מאזן את הקו האחורי של השכמות. שימוש בשיטה הזאת הוא מקל מאוד על בעיות נפשיות המערבות סימפטומים של מועקה, לחץ בחזה וכאבי שכמות. אני מאחל לכם טיפולים מלאי סיפוק והצלחה בקליניקה.